אני סיימתי את הזמן, אני לוקח. אבל הוא אמר לך לשתות 5. אני לא ממש מתחש, אני ממש 5 או 2, אני לא מסכים לעבוד עם הרופא הזה, זה לא רופא, זה מישהו מאוד דבילי, לא רוצה לדבר איתה בכלל, זה לא רופא שלי, היא לא רופא שלי. אבל אתה גם לא הולך לרופא שלך. אני הולך לרופא שלי, אני אסכים ללכת לרופא שלי, אני לא הולך למה לא הלכת לקשת? לא, אני הולך לקשת, אני לא אכלתי אבל לקום, לא הלכת. אני לא אכלתי לקום, אז אתה אידיוט? אני הולך לרופא שלי, יש לי Q 137, אני לא מסכים לעבוד איתך בכלל. אתה מפברואר לא רופא. את לא רופא שלי, את לא כותבת כלום עליי. אבל אתה לא אתה צריך להסכים. לא רופא. אני רופאה של ההוסטל. אני לא עובד איתך, למה אני פה? אני עובד עם דוקטור אתה אדלר. נמצא פה בהוסטל, אבל דוקטור אדלר לא ראה אותך מפברואר. אז מה, אתה תן לי זריקות בכוח? למה? כי אתה לא מצליח להבין שאתה צריך לקבל טיפול. אני צריך לדבר עם ג'ונתן. דוקטור אדלר, צריך לדבר עם זה דוקטור אדלר. תראה, גם בביקורת האחרונה לדוקטור אדלר, מה? אתה ברחת ממני, נכון? אני צריך לדוקטור אדלר לדבר על כי זה. אתה לא אני מוכן צריך לדוקטור אדלר לדבר על זה. אני לא למה רוצה אתה לדבר איתך על זה. כועס? אבל אני מדברת אני לא איתך. יכול לסבול את הזריקות, אז זה לא עוזר לי. אני מבינה, ג'וני, אבל נכון, אתה מסכים איתי שלפני חצי אני שנה רק היה... מסכים לדבר עם דוקטור אדלר, אבל לא עם לפני חצי הרופא שנה הזה. המצב שלך היה אחרת, ואתה אבל מדרדר. היא לא הרופא שלי. אבל אני אמרתי לך שאני ארים את זה לא הרופא שלי, אני לא מסכים לעבוד איתך. אני לא מסכים לעבוד איתך. ג'ון, אני תקשיב, הולך לדוקטור אתה אדלר. מזניח את עצמך ואתה מביא את עצמך זה לא למצב נכון. שמסכן אותך. זה לא נכון בכלל. איך לא נכון? אובייקטיבית? אני רוצה לדבר, I want a second opinion from a real physician, and I want to go to Sheila and speak with my physician there about this מי זה topic. פיזישן? Dr. Adler, I want to speak with Dr. Adler about this. אוקיי, אבל אתה לא הולך אליו. I will go to him. למה אתה לא הולך אליו? Well, I didn't know that they had this horrible person here. So לא, מה זה חורבן? אתה לא יכול ככה לזרוק את הדברים עליי, כאילו מה, זה לא מקובל. this is medical malpractice after reporting to the medical board. And you're being reported. You will be reported to the medical board. And my aunt is a lawyer, and I will discuss this with her. And what you're doing אוקיי, is למה? כי illegal. כל מי שאומר And לך pathetic. שאתה צריך לקבל What she's טיפול... doing is completely illegal and idiotic. מה הליגל? מה Even הליגל? a child would know that I have these. I've explained that I have dysautonomia and that I can't eat. And now you're trying to frame me as. אבל איך someone עכשיו using אתה לא injection. יכול לאכול ולפני חצי שנה אכלת הכל? נכון. איך יכול להיות דבר כזה? I will והמחלה report הייתה אותה this. I will מחלה. report this. I will. אתה אומר שיש לך את המחלה 7 שנים. איך לא I מדברים think I איתה? went after this is severe criminal ג'ון, activity. can you sit please? I This want is to- criminal activity. בוא תשב. אני רוצה לדבר איתך, אוקיי? רק אני אדבר איתך. טוב? רק אני. בסדר? רק אני. What? תקשיב. Did you remember that I tell you that I see your מצב הולך ומתדרדר? You're going back. עכשיו, that's for my physician to wait for a decide second. on whether If I open my reports about your מצב שנה אחורה, it's the same word about word. then, מה שקרה, זה שאתה אושפזת באברבנל, קיבלת reply, and then, המצב שלך היה הרבה יותר טוב. היה לך ליבידו, עניין אותך עתיד בחיים, עשית ספורט, אכלת, היית הרבה יותר מאושר, I want to והתעקשת, talk to Dr. Adler about רגע, this. והתעקשת, I'll talk with Dr. Adler about this. I'll speak with Okay. Dr. Adler about this. אוקיי, זה לא סותר את I want to העובדה. speak. I want a second opinion. אבל זה, אין בעיה, אני לא אומרת שלך שלא יהיה פה שום second opinion. כן, יש פה אין That was פה- medical malpractice. Medical malpractice. רגע, שנייה, אבל... I've never seen something so אבל אתה- stupid in my entire אבל life. אתה זוכר שאני אמרתי לך שאני לא אתן לך להגיע למצב של הזנחה עצמית, אתה זוכר? אתה זוכר את זה? Your country is a fucking joke. Fuck you. למה- Israel is a shithole. למה אתה אומר לי פאק יו? אז בוא תחזור לארצות הברית שתהיה לך לשבת בכלא. That is better. That is in fact better than what I'm putting כן, up with ואז here. ייתנו לך זריקות שם I would rather be בכפייה. in a jail. אף אחד גם לא I would much ישמע rather אותך. be in an American prison than with these fucking shitheads. רגע, here. רגע, ג'ונתן, אתה זוכר אז שהיה בלגן והיה משטרה? אנחנו לא רוצים להגיע לשם. רגע, I דריה, don't know. תכיר I את don't know זה. if I want your stupid injections or רגע. if I want to go to jail. רגע, אתה רוצה שנייה לעזור לעצמך? אף I אחד לא אמר I said I שאתה... want a second opinion from a real doctor. אבל גם ככה אתה לא הולך לאדלר. I said I will go to Adler. I said I want a second opinion. I agreed to have a אבל second יש opinion. לך תורים ואתה לא הולך. I will go. I will go. אבל I'm being הלכת threatened לתורים? with forced psychiatric injections. So I'm gonna have to go אין to לי my בעיה second. שתלך, רגע, שנייה, ג'ני, עד עכשיו אתה הלכת לכל רופא שאתה רוצה. כל טיפול שאתה רוצה או לא רוצה קיבלת ממני, right? אני משקרת?
כל מה שאתה אמרת לי, אני הלכתי איתך. אבל אמרתי לך, ג'וני, קח בחשבון שאני רואה שאתה מגיע למצב שזה פוגע בך, אני מרימה אמברקס, and I will do the stop for this. Okay. אתה זוכר את זה? I'm saying that I want a second opinion before we decide to אין go בעיה, אין בעיה, תעשה for כמה selection. שאתה רוצה opinion, 1 second, third, 5 opinion, זה לא מפריע לי. מה שמפריע לי זה שאני רואה שהמצב הבריאותי שלך והנפשי מדרדר. ואני אמרתי לך, ג'וני, תיזהר. I will not remain in אנחנו this נלך hospital. אחורה, והשיחות האלה אמרו כשהיית במצב תודעתי עוד אחר. I'm gonna see if we can כרגע go אני about רואה שאתה נמצא במצב it. This is תודעתי. medical malpractice. I already told you, I've already explained I have אבל the תשים disease. לב שאתה... I've had the disease for 7 years, so this would explain why I don't John, eat. This is not a עכשיו- psychiatric אבל תראה disease. שאתה חושב, תראה, אתה מגיב ואתה חושב שאני תוקפת אותך, שהיא תוקפת אותך, שהיא תוקפת אותך, אף אחד לא תוקף אותך. אף אחד לא תוקף אותך. What are you talking about? I cannot tolerate these medications. אבל אנחנו מדברים על זה שככל שאתה הפסקת להשתמש בטיפול פסיכיאטרי, המצב שלך הלך אחורה. And I was also doing better when יש לי מסמכים שמעידים על זה. when the יש detox לי was here. Is הרבה that connected? הוכחות. It's like saying רגע, that I שנייה, was אתה doing better מדבר when מהר מאוד I באנגלית וקשה לי להבין. אתה מדבר מהר מאוד באנגלית וזה ממש קשה לי. There's no relation to the fact that I was on the medications and my state had been better in the past. That's not evidence that I need to be back on an antipsychotic. אתה אומר שאתה לא צריך לחזור לתרופות? No, that's not related. אז מה הבעיה? I don't know. I want a second opinion. I'm not consenting to this. About what? About the fact that she believes that my diet אבל is גם דוקטור אדלר גם making a אמר. danger to myself. I need antipsychotics because of my רגע, diet. רגע. גם דוקטור אדלר אמר לך שאתה צריך לחזור לקבל הריפליי ואתה מסרב. זה כתוב. I'm going to go and זה discuss with כתוב. Dr. Adler. I'm going to go to discuss זה with לא Dr. שלך. Adler before we... תיק של דייר אחר. זה כתוב בסיכומי ביקור של דוקטור I'm saying for אדלר. now on, this person is not my physician. I don't consent to work with her. in אבל היא anything. רופאה יועצת של No, המסגרת. I'm going to Dr. Adler to discuss this with him before למה? anything בגלל action is שהיא being לא taken. מסכימה איתך? גם אתה שים לב שגם כל רופא משפחה Well, I think that שלא אומר לך את המחלות שאתה רוצה שהוא יגיד לך, אתה מחליף well, no רופאים. tests have been done. So I obviously I think a second opinion is a very good idea right אתה החלפת now. רופאות משפחה. I think a second opinion is a very good idea right אתה לא now. אוכל, אתה רוצה רק אסיבל. Why you need אסיבל? What the reason that you need אסיבל and אספירין? כן, למה אתה צריך אספירין? צודקת. I have polycythemia vera. That's a disease that's treated with אבל aspirin. אתה הולך לסטקזת דם. Yeah, I take it. Well, actually, the hematocrit needs to be kept below 45, and I take it. And מה usually זה it's above 45? that. לא הבנתי, מה זה 45? I'm supposed to take it. I have polycythemia vera. I take aspirin for it. That's all I Okay, need. but I'm I not went gonna gone to a say that. hematologist. I've discussed the hematologist. Why you need אסיבל? So I couldn't sleep. למה אתה צועק עליי? אני רוצה לעזור לך. אני לאורך כל הדרך זרמתי איתך, אתה רוצה לבטל את המק, ביטלנו את המק. לא רוצה זריקה, לא צריך זריקה. הלכתי, רצתי להביא לך את כל ההורדות טיפול שלך, להביא לך את הזריקות במינונים הנמוכים כמו שרצית, אין בעיה. רוצה לא לעשות זריקה, לקבל כדורים, אין בעיה. שמחתי עליך. אתה הלכת לבד לקשת, לבד, alone. I'm not going Okay, I'm with saying you. I will be talking with Dr. Adler about this before Because anything's done. אני הרגשתי שאני סומכת עליך ונתתי לך בסדר. לשלוט בסיטואציה. אבל אמרתי לך, ג'וני, אנחנו הולכים אחורה כך בחשבון. And I'm not working with this doctor anymore whatsoever. אוקיי, but you are working with me. No, Because you I'm are not- I'm living not working here with you. and I'm it's working- my responsibility. That's fine, then I'll go to Dr. Adler then. But אבל this is not בגלל my שזאת physician. אחריות שלי, אני אומרת לך שעכשיו הגענו למצב של אני חייבת להרים את האמברקס. So then I agree to go to Dr. Adler as soon as possible. you. So I'll go to Dr. Adler as soon as possible, but I'm not consenting to this ג'ון, nonsense. אתה אם תמשיך ככה, you're gonna die. Okay, I'll go to. I'm saying I will consent you're gonna to work with die this physician. not because I don't consent to you- work with this physician. אוקיי, He's not אבל my אתה physician. הולך למות לא בגלל מחלה שקיימת, אלא בגלל שאתה מחלה את עצמך. I already have a You make psychiatrist. I don't need two yourself- fucking psychiatrists. I have one. Why am I talking with this You idiot? are make yourself אני sick. לא מדברת איתך בכלל. Okay, and we're not working with this person. I'm not working with you. We're not. I'm not your patient. I'm not your patient. I don't consent to be treated by you. לא, אבל אתה יותר מדי עצבני והיא לא עשתה לך שום דבר, והשיחה... She's broken the law and she's made No, false no, accusations that's against a me. shame. This is criminal activity. לא, לא, This is criminal activity. ושכתוב פה לקחת תרופות ואתה לא לוקח, ושכתוב שיש לך תור לדוקטור אדלר ואתה לא הולך, צריך שמישהו יראה אותך. וגם על Better. היד Okay, so שלך. I'll go to Dr. Adler. Fine. לא לקלל.
אנשים ככה סתם. ג'וני, כל מי שנמצא פה בחדר, אחריות שלנו להשאיר אותך בחיים. Because what I'm saying, I'll go to Dr. Adler. I'll go to Dr. Adler. Okay, but you are lying to Dr. Adler About what? about this, that you are say only one side of reality. But Okay, so I want to discuss with אתה Dr. לא Adler מוכן, before I אבל make אתה לא מוכן before לקבל גם מה שאני אומרת לך, it's decided. שאני אומרת לך, שאני רואה אותך every day. אני לא רואה אותך once a month or one in 3 months. I see you every day. So do I have So permission? if Is it okay if I go to Dr. Adler So before if I get this tell injection you that thing your done by force? מצב is So what, I'm just asking you, what is about to happen? Am I about to be abducted into some kind of psychiatric evaluation out of Arbanel by force? Is that what's about to happen? Or can I have a chance to speak אבל with אתה Dr. מבין Adler שאתה first? תגיע בסוף לאברבנל, אם תמשיך ככה. Well, do I have a chance to speak with Dr. Adler about this before לקשר, then? אתה גם לא תגיע לקובייה, אתה גם לא תגיע למרפאה פסיכיאטרית בשיבא, אתה תגיע אך ורק לאברבנל. אתה מבין את זה? אני לא רוצה שעוד פעם יהיה לך את Asking if I can הטראומה. get a second אתה רוצה opinion עוד before פעם את then. הטראומה שהולכת לאברבנל? I'm not consenting to any of these injections. They don't מה זה help me. אומרת? גונן These injections do not help me. הזריקות לא עוזרים לי. what do you say? אז היית במצב הרבה יותר טוב. היה לך... היית אוכל בשר. היית אוכל, היית עושה קוטג'. ספורט. אנחנו דיברנו על זה שאתה הולך פיצה. בחוף הים, אתה הולך נחבר אותך לקבוצה חברתית, נמצא לך בת זוג. Okay, so how about we go and בסדר. talk with Dr. Adler about this then before. אבל אני ניסיתי לדבר עם דוקטור אדלר על זה ואתה לא נתת. תצבנת עליי ואמרת את I'm fucking liar. אז אני I אומרת just said I לך couldn't get out of bed. שהמצב What I שלך said is that I is was getting just better. too weak to get out of bed. What I said is that I ככה הוא was אמר too... לך שקרנית? כן, הוא גם ברח ממני וניסה להיכנס לדוקטור אדלר בשני אראה איפה הוא. אבל ולא ענה לי שמעת איפה, לטלפון. עכשיו מגלל אותי? ממש, אני לא מבינה למה. אז אתה רוצה לעשות את הכל בדרך אני שלך, חושבת הדרך שג'וני- שלך היא לא נכונה. ג'וני. I'm going to... ג'וני, אתה יודע מה אני חושבת? What? שאתה נמצא במצוקה. אתה יודע למה? כי אתה חושב שאנשים ודברים אחרים וחיצוניים וזריקות והכל, זה הכל טעות ושבאמת יש משהו, ואתה מקבל... Well, I already have a psychiatrist. I אני don't need to מרגישה discuss this with you שהבוחן guys. של okay, so האמנת that's it. סיטואציות I'm שלך, talking with ברגע Dr. Adler שהוא... about this before anything is being done. Is that okay? Because I'm not... תראה לי מתי יש לך צורך לדוקטור אדלר. I have to schedule. I'll schedule with Yara. מה זה סקייג'ור? I have to schedule an appointment. מה? I have to schedule an appointment צריך with לקבוע. Dr. לא Yara. קבעת תור, נכון? No. אין לך תאריך. מתי היה לך תור? I was just unable to get out of לפני bed. חודש היה לך תור ולא הלכת. ג'ון. Okay. מה אוקיי? ואחר כך אמא מתקשרת, אומרת לי, למה את לא מטפלת בג'ונתן? מה אני אומרת לה? שהוא לא הולך לתור לפסיכיאטר, או לא הולך לתור לגבי הבדיקת כף היד, הכירורג, מה יהיה איתך? תראה, לא היית ככה, אני רואה אותך כל יום. אם לא היה לי אכפת ממך, וואלה, לך תמות בחדר. אבל גם כי אכפת לי ממך באופן אישי, וגם כי זו אחריות שלי כמנהלת מסגרת, אני לא יכולה להמשיך לתת למצב הזה לקרות. אני לא יכולה. זה באמת unlegal. אני אלך לבית סוהר כי יגידו לי, גברת, את ראית שהמצב של Yeah, הדבר I've been שלך to the הולך emergency room, and you know what אחורה. they told me in the emergency room? They said to go to a gastroenterologist. So that's what I'm אבל doing. הלכת לגסטרונט. I did not go to one. Well, so I have a gastroenterologist. Maybe I shouldn't be here. If this disease is אני too רוצה להוציא את התיק severe, שלך. then maybe it's not related to psychiatry. No, I'm not even. וואי, ג'וני. בוא ניקח את התיק שלך, כי יערה מדייקת את כל מה שאומרים הרופאים. בוא נעבור ביחד. I'm already very exhausted. מה אני הגזסתי? חכה רגע. אתה מקלל אותי? לא, הוא אמר הוא מותש. בוא'נה, היא זאתי רואה נטפליקס שבוע וחצי ילדה אנגלית. שמעת אותה? אתה יודע שהיא הייתה חולה כל השבוע, do you know? כן. היא גם יש לה זריקה אינג'קשן. כן, כן? כן. זריקה היום בשתיים. גם באמת? יש אינג'קשן. היום יש לי בשתיים. Not every injection is something bad. Yeah, but But I've already אנחנו- been to the emergency room. I talked to the doctors there about אבל this. אתה They יודע said they go למה- to a gastroenterologist. So why is she John. saying this is related to psychiatry? ג'וני, אבל אתה יודע למה? למה אנחנו למה אתה מדברים עצבני? איתך על No, it's זריקה? very strange. It's very כי הוא strange that multiple מפחד. doctors are giving me different opinions you on this scare? matter. No, I'm just saying I've already spoken with this with multiple doctors, and they're saying that I need to see a gastroenterologist. So I don't think it's related to psychiatry, and I want to get a second opinion from another psychiatrist. Because I don't think my diet right now is having any relation to a psychiatric disorder.
כן, רק היא על הראש עכשיו. יש לך תור לנפרולוג, יש לך תור ל... אני לא מבינה מי זה, לכבוד MRI ראש ועם ובלי גדולוניום פרוטוקול היפופיזה. הוא באמת צריך את כל זה? אתה באמת צריך נפרולוג ואת ה-MRI ראש? הוא כבר עשה 200 פעם MRI ראש. נו, ומה יצא? בוא ניכנס לזה. מה יצא ב-MRI ראש תקין? Seems like there's no point in discussing anything like that because the answer to everything is just that it's psychosis. Like if I don't eat psychosis, anything I say is psychosis. So ג'וני, אני לא אומרת שכל הסיבות היחידיות לבעיות שלך זה רק בעיות פסיכיות. יכול להיות שיש לך גם בעיות בגוף, אבל גוף ונפש עובדים ביחד, בסדר? וגם איך אתה מפרש את המידע שמועבר אליך ואת כל הסביבה שלך, חד משמעית. חד משמעית, אני לא אמרתי שאתה לא אוכל כי אתה פסיכוטי, לא. אבל כשאתה מגיב ואיך שאתה מגיב כשאני מדברת איתך, וכשאני מדברת איתך בהיותך איש בוגר, בתפקוד גבוה, ואתה עונה לי בצורה כזו, זה רק מראה לי שהבוחן מציאות שלך הוא שגוי. ויש משהו שמפריע לך להבין את המציאות, לא רק את המצב החברתי, את המציאות. וזה מאוד מדאיג אותי. אתה לאט לאט מתחיל לענות, כמו, אתה יודע, כמו איזה חיה שחיה ביער, ואז כל מי שמתקרב אליה, אז היא תוקפת. It's not normal. ואני גם רואה את הדיפרנס בהתנהגות שלך now, how 6 months ago, year ago, I'm here 2 years. And אני רואה את כל הליניאריות של המצבים שלך. ואני כל הזמן כנה איתך, ואני תמיד אומרת לך, איפה אני רואה אותך הולך As of למטה. now on, I'm not working with this. אל תעבור, I'm working with Dr. אז בוא Adler. נלך לאברבנאל למיון. בוא. No, I'm not going. I'm going to Dr. Adler. I said I want to go to Dr. בדיקה במיון Adler. פסיכיאטרי. Why? כי לבדוק, לתת No, I'm not going. I said I'm going to Dr. Adler. I אתה said that. מסרב ללכת למיון פסיכיאטרי? No, I'm not going. אתה מסרב להיבדק? I'm not going. No. No, you're not I've going. already gone to the ER and they told me that I need to see a gastroenterologist because I have a disease in my intestines. So that's obviously what explains this. איך אמרת שקוראים לפופיזה שלך? I don't understand. משהו ורה, איך אמרת? Polycythemia vera? פולסטימיה. I just want to find this in your אבחנות. Diagnosis. Oriented diagnosis. ויש? אני לא רואה. Irritable bowel syndrome. Schizophrenia unspecific. Schizoaffective disorders. underweight nose. מה זה underweight nose? קצת משפעים. טכיקרדיה. I thought that she wasn't my physician. I thought I was working with Dr. Adler. Why am I... מה זה ear 3? Erythrocytosis. מה זה? The same thing. Polycythemia vera. The same thing. כן? It's a different name for it. מה? Erythrocytosis. מה? תשאלי אותה רגע. Erythrocytosis. מה? Erythrocytosis. See, she doesn't even know anything because she's an idiot. איזה סיטואציה? תירגע. שיש לו... לא, תירגע, ג'וני. לא יפה. אז בגלל זה, אז הוא כל הזמן אמר שהוא צריך ניקוז דם. בגלל הליקוציטים. אבל למה יש את הליקוציטים גבוהים? למה אתם עושים את זה? כי זה כל מיני סיבות אחרות. זה במקום גופני. סקונדרי פוליסימיה. Secondary polycythemia. מה זה אומר? Same thing. Same as זה אותו erythrocytosis. דבר? Yes. זאת הבחנה? ו-attention, בסדר, הפרעת קשב, נכון? כן. עם היפראקטיבית. And so I thought that I wasn't הנה working אני with this רואה, physician anymore. פוליסמיה ורה. בסדר, סקונדרי. משני. Okay, so I'm going to Dr. Adler now. That's what's happening. אבל דוקטור אדלר אמר לך לשתות טיפול ואתה לא שותה את הטיפול של דוקטור אדלר. Actually, I went to the emergency room and they said to see a gastroenterologist because they said that it had no relation to psychiatry. Actually. They said to just go and see a מה דוקטור gastroenterologist. אדלר אמר לקחת? We're talking about my eating issues right now. He doesn't know No. about that yet. מה דוקטור אדלר אמר לקחת? עכשיו הוא מקבל... Well, he doesn't know Hey, about Anna, this Rabbi issue. Dukshanov. So we never said anything Hamshi about Lemay. this. He doesn't have an opinion on it. הובאה למיון שיבא על ידי משטרה בהתקף הוראה, בדיקת כפויה על פי הדוח מההוסטל שבו מתגורר, נטל טיפול תרופתי באופן חלקי,
נצטרך למשטרה לאחר שהתפרץ באלימות בוטלת ולא לקבל טיפול תרופתי, כמו שאז אמרת, אני מעדיף to die או להרוג מישהו ולא לקבל טיפול תרופתי. שלח הודעות מאיימות. טוב, מבין שזה מזה תקופה יש מחשבות אובדן לפני מספר חודשים בעלה כמות כדורים ונגד במיון. זה כבר שבחודשים האחרונים צוות ההוסטל פועל נגדו, כמו שעכשיו אתה אומר, מונעים ממנו לגשת למטבח ולכל ברח להוסטל כדי לקנות אוכל. טוען שסובל מדיאסטנומיה ומהקטיזיה, דיווח על מיעוט שינה בימים האחרונים, שלל עודף אנרגיה. כאילו אתה כל יום לוקח בונדורמין, נכון? Every day you take out בונדורמין? Yeah. גם ווליום. שלא טוען שהוא סובל מהצירות קשה, עדיין יש עצירות? No, because I have a disease. That's why I can't eat. I have a disease in my intestines. That's already been discussed. ראש, בגלל זה הוא לוקח את האבילג, לא יכול לישון בלילה בגונן משלשלים מהצוות. עכשיו, כבר לא צריך לגנוב. אני It's נותנת never לו happened. It כמה was a שהוא lie. צריך. I never stole anything. אז זה היה לפני שנה, מה זה אצליי? אני קוראת לך מה היה... But then I bought laxatives and then you guys stole them from me. I took them back. אני אומרת לך, נכון שאז היה... What happened is I went and I bought אני קניתי אבילק ואתם גנבו את זה. לא, כי היית שותה אותו בצורה בלתי נשלטת, וגם עכשיו אתה שותה את זה בלי נשלטת, אני לא שואלת אותך מתי אתה שותה. יכול להיות שאתה גם שותה מינונים יותר גבוהים שאתה צריך לשתות. Okay, from now on, she is no longer my physician. We're no longer no longer her patient. מה הרופא בשיבא אמר שאתה צריך לקחת? We haven't discussed this with אנחנו לא דיברו עם דוקטור אני רוצה אדלר שהוא על יענה לי. זה. אנחנו לא דיברו עם דוקטור אדלר על בעיות ילדים בעצם. אני מדברת זה תמיד. חדש. זה חדש, זה בעיה חדש, אז אנחנו לא... לא, הנה יש פה, אל תבין. או שזה הישן. סליחה, בלבלתי אותך, אבל בסדר. מה? בלבלתי אותך, ג'ונתן כפול. מה בעיה, אני אביא לך עוד בו. כי זה שיבה לא של הקשת, זה של היד. מה הוא לוקח עכשיו? כן, גם מה שאני שואלת, בבקשה. 2.5 הריפליי. הוא המכתב האחרון של שיבה, מ10 לפברואר היית בביקורת האחרונה. גם כתוב בקרדקס. טיפול תרופתי בטיפול בוקר, הריפליי 5, דיוונס 15. לא. זה מה שהוא היה לוקח, ואז הוא הוריד לו. אז עכשיו הוא אמור לקחת הריפליי 2.5 בבוקר, להוריד מינון ווליום ל5 ווליום, ובעוד שבועיים להפסיק בכלל, אנחנו עדיין לא הפסקנו שום ווליום. נכון, יוליה. נו, ולא קרה אחרי זה שום דבר. כן, היה צריך להוריד את הווליום ולעשות הריפליי 5. זה לא נעשה. והווליום אתה לוקח כל יום. סומה, הוא שואלת אם לבוא ב-12 להגיד לי שלא? לא, צריכה אותה? Okay, so can I leave now? שלימה. אני יכול ללך? רגע. ג'ון, מה, אני יכול ללך? אתה מסרב לשתות את הריפליי כי אתה כבר לא שותה אותו. נכון, כשאני מביאה לך טיפול, אתה תמיד לוקח את הכדור שאתה לוקח את יתר הכדורים. אני רוצה לדבר על זה עם דוקטור אדלר. לך תקבע תור לדוקטור אדלר, תגיד לי מתי יש לך תור. ירה פה היום? היא הלכה עכשיו לכללית, עוד מעט היא תחזור. היא הלכה לטפל בדרך. אז שהיא תחזור, אנחנו באחד עושה את זה. תעדכן אותי בתחזור. ריטלין אתה כבר לא לוקח הפוסטורים. נכון, you're not taking anymore. No, yes? אני מדבר על זה עם דוקטור אדלר. אני מדבר על זה עם דוקטור אדלר. כמה משקל ירדת? אני לא ירדתי בכלל. לא ירדת לך, אוקיי.